בשוחדך ארץ עולך ירוץ עבדך כמו היער ישתחווה אל מולדתך ערב לו ידידותך בנוף עצוב וכל טעם Page 647. The Eternal One is my strength and might. God has become my deliverance. Page 647. עוזי וזמרתיה ויהי לי לשמוע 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 עוזי וזמרתיה ויהי לי לשמוע. Page 130. Lechu neranena l'Adonai, nariya letzuri yishenu. Come, let us sing joyously to God. Raise a shout for our rock and deliverer. Page 130. Lechu neranena. Lechu neranena l'Adonai, nariya
נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו. נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים. כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים. כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים. כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים. נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו. נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. Page 131, 4 lines from the bottom. Ya'alon sadai v'chol asher bo, az yerenu kol atzei hayar. The fields and everything in them exult. Then shall all the trees in the forest shout for joy at the presence of God, for God is coming. Page 131. יעלון שדי וכל אשר בו, יעלון שדי, יעלון שדי וכל אשר בו, יעלון שדי, אז ירננו כל עצי, אז ירננו כל עצי היער, אז ירננו כל עצי היער, אז ירננו כל עצי היער. יעלון שדי וכל אשר בו, יעלון שדי, יעלון שדי וכל אשר בו, יעלון שדי, אז ירננו כל עצי, אז ירננו כל עצי היער, אז ירננו כל עצי, אז ירננו כל עצי היער. יעלון שדי וכל אשר בו, יעלון שדי, יעלון שדי וכל אשר
132, 4 lines from the bottom. Or zaru ala tzadik. V'leishrei lev simcha, light is sown for the righteous, radiance for the upright. Page 132. זרו על הצדיק, זרו על הצדיק. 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 ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה. צדיק, זרו על הצדיק. זרו על הצדיק, זרו על הצדיק. זרו על הצדיק, זרו על הצדיק. זרו על הצדיק, זרו על הצדיק. ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה, ולישרי לב שמחה. זרו על הצדיק, זרו על הצדיק. זרו על הצדיק, זרו על הצדיק. Page 137. The bottom 2 lines. Adonai oz la'amo yiten, Adonai yivarech et amo b'shalom. May God grant strength to our people and give us the most important gift of all, the gift of peace. Adonai לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו. אדוני לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו. Amen.
Page 138, we welcome the Sabbath bride with the words of Lecha Dodi. Lecha Dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה שמו וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם תפארת ולתהילה אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה בראש מקדם לשוחה סוף מעשה במחשבה תחילה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה התעוררי התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמוני המסגולה בואי חלה בואי חלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה ינה ניי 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 ינה ניי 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 ינה ניי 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 ינה ניי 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 ינה ניי ניי ניי
לחדוני לקראת כלה בערב שבת לקבלה לחדוני לקראת כלה בערב שבת לקבלה. And so just as we've welcomed the Shabbat bride, so too come to this side. We'll take a moment and light the Shabbat candles. We begin with this candle, a memorial candle, recognizing there are far too many who are no longer able to be with us. So we light this candle in remembrance. And then, if you can hold this for just a moment. And if you could read. Just turn the page, that's all. There you go. As these candles give light to all who behold them, so may we by our lives give light to all who behold us. As their brightness reminds us of the generations of Israel who have kindled light, so may we in our own day be among those who kindle light. Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'tzivanu leadlik ner shel Shabbat. Amen. Amen. And so, just as we've welcomed the Shabbat bride and Shabbat, so to turn to each other. If there's anyone nearby whose name you do not know, introduce yourselves, make them feel warm and welcome and at home. Mazal tov. Okay. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין עצות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון.
ולזמר לשמך עליון. Page 142. The angels accompany us in the words of Shalom Aleichem, blessing us just as we have prepared this beautiful Shabbat, a musical Shabbat, so too may the week be filled with joy, with beauty and with blessing. Page 142. Yai nai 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 nai, yai nai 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 nai, yai nai yai nai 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 nai, yai nai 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 nai, yai nai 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 nai, yai nai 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 nai. Yai ai nai nai, yai nai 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 nai, yai nai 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 nai, yai nai nai nai, yai nai nai yai nai nai, yai nai nai yai nai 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 nai. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Melech, Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Moachem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Melech Malchei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. So we rise on page 144 for the Chatzi Kaddish or the call to prayer. יתגדל ויתקדש שמי רבה, Amen. בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה, בעגלה ובזמן קריב, ואימו Amen. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילם מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמא, ואימו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated and join with us in the Hebrew on page 148. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro ma'ariv arabim,
בחוכמה פותח שערים ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. הוא מעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המריב ערבים. אהבת עולם אהבת עולם את ישראל עמך אתה עמך תורה ומצוות תורה ומצוות ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגה יומם ולילה נגה יומם ולילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני
ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. If you'll join with me at the bottom of page 157 in the English. In a world torn by violence and pain, a world far from wholeness and peace, give us the courage to say there is one God in heaven and on earth. The high heavens declare your glory. May earth reveal your justice and love. From bondage in Egypt we were delivered. At Sinai we bound ourselves to your way. Inspired by prophets and instructed by sages, time and again we overcame oppressive forces. Though our failings are many and our faults are great, it has been our glory to bear witness to our God, keeping alive in dark ages your vision of a world redeemed. Let us continue to work for the day when the nations will be one and at peace. Then shall we rejoice as Israel did, singing on the shores of the sea. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש. מלכותך ראו בניך בוקע ים לפני משה ומרים. זה לי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גל ישראל. On page 160, the words of Ashkivenu, grant God that we lie down in peace and raise us up, our sovereign, to life renewed. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ועמידנו מלכנו
יפרוס עלינו סוכת שלומך ותקננו בעצה טובה מלפניך והושיענו למען שמך והושיענו למען שמך והגן בעדינו ויסר מעלינו ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ועד עולם. ברוך אתה אדוני, הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Blessed you, eternal one, whose shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. On page 162, the words of Veshamu, Shabbat is our covenant for all time. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמעו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. And so we rise on page 164 for the Amidah. The Tefillah is our tradition. We chant the first three of the benedictions as a community and then continue in silence, whether using the words of our prayer books or the words of our hearts. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל,
וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל. מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללוך סלע. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. יהיו לרצון נמרי פי והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי וגואלי, may the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God, my rock and my redeemer. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ועמו עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ועמו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל
ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Goodness, but it's fun when we let Ido go. This Shabbat, we're confronted with an endless cycle of challenges and difficulties. In a few weeks' time, Yaron Lishinsky was going to propose to Sarah Milgram. He'd bought the ring. Yaron had bought the ring. He and Sarah were very much in love and were planning the wedding. They were up-and-coming professionals. They attended a function at the Jewish Museum in DC. I imagine that their parents were very relieved that they had such a wonderful posting away from the rockets, away from the terrorism, away from the constant conflict in Israel. And yet, they were gunned down. My understanding is he emptied his magazine, and as Yaron dragged himself and sat up against a wall, he reloaded and emptied a second magazine. 22 shots were fired. How can we make peace? And yet we make peace not with a friend, but with an enemy. But how does this bring us closer to peace? They were just a lovely young couple at an event in a Jewish museum. When we come together, perhaps the most prevalent thing that we find throughout our whole service is this concept of peace. I think it reappears in every second prayer all the way through. And I always think of our Siddur as a historical book. It must have reflected how much they were wishing for peace at the time when these prayers were written. Perhaps that also reflects that if they were wishing for peace, they didn't have peace. This Shabbat, yet again, we have no answers. All we have is yet another ceaseless, endless, meaningless tragedy. I hope that we can find peace within ourselves. Peace to look at those who wish harm upon us
and nevertheless to look at them and say, Shalom. Because the word shalom doesn't mean just hello or goodbye, or even just peace. It is literally one of God's names. And if only we could find God within us, and if only they too could find God within them. Not the God that's convenient to an end that you wish, but truly find God within you. Perhaps we could all wish each other shalom. And so we just sang the words, may the one who makes peace in the high heavens make peace for us, for all of Israel, and all who inhabit the earth. Ken Yehi Ratzon. May it truly be God's will. Page 570. During this time between Shavuot, between Pesach and Shavuot, we strive to merit to receive Torah. And during this time we count the Omer. So I'll invite you to stand as we say, הנני מוכן ומזומן לקיים מצוות העשה של ספירת האומר. I am ready to fulfill the mitzvah of counting the Omer. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת האומר. היום 41 יום שהם 5 שבועות ו6 ימים לעומר. Today is the 41st day, which is 5 weeks and 6 days of the Omer. Our concluding prayers, page 586, the Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונה. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. על כל הארץ ביום ההוא, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Remain standing for another moment as we turn to page 598 and we think of our loved ones whom death has recently taken from us, those who died at this season in years past, and those whom we have drawn into our hearts with our own. This week we especially think of Yaron Lishinsky and Sarah Milgram, who were shot last night. In the period of Shiva we think of Phyllis Absler, and in the Shloshim, Raymond Rich, Ralph Grabowski, and Peter Lazaro. We also remember all those whose yahrzeits fall this week: Shlomo Arad, Norman Aber, Peb Benjamin, Ron Blaschke, Alfred Kossen, Horst Eisfelder, Edward Exelman, Marjorie Elton, Betty Evans, Bob Freden, Judy Fremder, Audrey Gold, Reginald Haywood, Ruth Inwald, Lolo Jackson, Barbara Coadlo, Eddie Komisarov, Irene Kozitka, Mara Kraus, Alexandra Levy, Ephraim Meirovitz, Robert Metter, Jeanette Moritz, Vanya Morley, Leah Paz, Eric Pierce, Michael Pearl, Alan Reed, Graham Sawyer, Solomon Siegel, Shulim Schmuckler, Ilse Sinclair, Lorraine Topol. If there are other names, please call them out as I look around the room.
To these names we think also of all those dying so needlessly in conflicts, whether in Israel, the Middle East, Ukraine, or elsewhere around the world. Zichronam livracha, may their memory be for a blessing as we join together on Kaddish Yatom, page 598. Yitgadal v'yitgadash shemei rabba, ba'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechonu v'yomechonu v'chayei dechol Beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yehei shmei rabba mevorach leolam ulalme almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal, shemei likudesha brichu, le'elam in kal berchata v'shirata, tushpechata v'nechemata, da'amiran ba'alma v'imru amen. Yehei shlam rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us, to all of Israel, and to all of humanity. And we say, amen. Please be seated as Karen, you sharing a few announcements on behalf of the Board of Governance. Thank you kindly. Thank you very much. Good evening and Shabbat Shalom to everyone, both here. Just hold the mic up. Is that better? Yep. Okay. Shabbat Shalom and welcome to TBI tonight, those in the sanctuary and those also at home. So on behalf of the board of TBI, we welcome all those along this evening. We'd like to thank Michelle tonight and his wonderful band of musicians. It is always such a thrill when we have our Shabbat Unplugged, and I truly say thank you from all of us. We have quite a number of things coming up. It's a bit of a busy month or two coming up. So those of you who may have come early tonight will know that winter warmers have started again. So if you arrive on the Friday night service from 5:30, you can get some soup and some bread and have a little bit of a chat and that before the service. The TBI Project Dignity are also running a winter jacket drive. So if you've got any unwanted jackets and coats for any particular group of people, they will be able to distribute those to those in need. Next Sunday night is the beginning of Shavuot, and there is a lot of activities on beginning at 4:30 with some fantastic children's activities and going right through the evening, probably till very, very late. So there's lots of different things that you can join. So if you want to have a look either on the website or in the notices, you can find out what's on, and a number of them do require RSVP. So we would love to have you all here to celebrate Shavuot. At the conclusion of the service, could everyone pop their prayer books on the trolleys as you leave? And at this time, more so than ever, to please thank the security as you go on the way out the door. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you, Karen. And as we're going to go to Kiddush in just a moment at the back of the hall, I'll invite everyone to rise. As you know, the red is wine, the white is grape juice. Please join me. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho be'ahava u'v'ratzon inchilanu zikaron lema'aseh v'reishit כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים הבנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת לחיים. And then, Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. Special thank you to those, to Ellie, Adrian, and Amy who've come in, and to Idor who stars in Shabbat Unplugged. Long may he groove. Shabbat Shalom u'mevorach.